ראיינו את נועם כץ, מאמן הפועל מטה אשר, שנמצאת ממש עכשיו באימון. אז זה הראיון המוקלט עם נועם כץ ממטה אשר לאחר ההפסד אתמול למכבי תל אביב. אהלן נועם. אהלן, מה נשמע? אני בסדר. איך זה מרגיש אחרי הפסד ראשון העונה, אחרי מערכה ראשונה שאתם מאבדים העונה? יש לנו רק מערכה, יש לנו את כל המשחק, אבל זה בסדר. ידענו שלא ננצח לנצח. אני אומר את זה שוב ושוב. שההישג שלנו היה אדיר דווקא בגלל שאנחנו לא קבוצה גדולה לליגה בכמה מספרים כמו קבוצות בעבר. אני מעריך מאוד את ההישג ואת ההשקעה של השחקנים לאורך העונה הזאת. אני חושב שההפסד הזה היה צפוי שהוא יגיע מתישהו. יכול להיות שזה טוב שהוא לא יגיע במשחק נוקאוט. אנחנו לא אוהבים להפסיד ונסיק את המסקנות, אבל סך הכל היה משחק מעניין אתמול למי שבא לראות. כן, האמת שאחלה משחק היה, אתה רמה טובה, היה עניין... חבל שלא היה הרבה קהל, אבל זו כבר בעיה אחרת. מה אתה לוקח, מה הדברים הטובים שאתה לוקח מהמשחק הזה? קודם כל, אני לוקח את ההתאוששות שלנו במערכה השנייה. נכון שלמכבי הייתה נקודת מוצא, אבל התאוששנו יפה מאוד מבחינה מנטלית, החבר'ה לא נשברו. דיברנו המון, אני כבר מדבר בערך מהמחזור הרביעי-חמישי, על מה יקרה אם נפסיד מערכה. שלא כל המשחקים יהיו חלקים, והחבר'ה התאוששו יפה, ויצאנו מפיגור 0-1 ליתרון 2-1, שהמערכה השלישית צחקנו מצוין. החבר'ה התאוששו, היו לנו גם רגעים יפים מאוד, מערכה השלישית הייתה מצוינת. צערי, עלינו עליות וירידות, אבל השחקנים הישראלים שלנו נתנו מספרים טובים מאוד גם במשחק הזה, ואני חושב שהיינו על סף ניצחון, אבל עלינו 12-10 מערכה חמישית, זה היה הולך גם לכיוון שלנו. יש דברים טובים לקחת מהמשחק, אבל החוכמה היא דווקא לתקן את הליקויים. מה הליקויים? אני חושב שכל כך שהתקפה שלנו מעמדה 4 לא עבדה במשחק הזה. במקרה זה היה שני הזרים שלנו שבאמת תורמים לנו עמוד מתחילת השנה, ובמשחק הזה הם לא כל כך הצליחו, וזה קורה. היו הרבה פעמים שהם חיפו על האחרים. חוץ מזה, עלינו הרבה עליות וירידות. פתחנו את המשחק לא מספיק אגרסיבי. במערכה הרביעית פתחנו את המערכה רע מאוד, שזה דווקא הייתה יכולת נקודת קילינג אינסטינקט לנצח את המשחק הזה 3-1. וזהו, אבל זה אופייני גם לקבוצה צעירה כמו שלנו. אנחנו לא מושלמים, אנחנו צריכים לפתור את זה. אני חושב שיש התקדמות במשחק ההגנה שלנו. גם השחקנים הצעירים שלנו מתקדמים, אפשר לראות את זה. דרך אגב, חלקם שיחקו אתמול טוב יותר ממה שהם שיחקו במשחק בית, שניצחנו את מכבי. אבל למשל, אנחנו נעבוד מי, למשל מי? סלאבה בצ'קאלה? סלאבה בצ'קאלה מקבל הרבה מחמאות שמגיעות לו, אבל עשו לך כאן צעיר יותר מידה, צריך להתקדם בשקט. אני מאוד מעריך אותו, עובד מאוד קשה. חבר'ה הצעירים עובדים איתי בבקרים ואחרי צהריים, ורואים את ההתקדמות שלהם, בהחלט רואים. אני מאוד מעריך את העבודה הקשה שלהם. אתמול הם גם הראו בגרות, אבל אנחנו גאים בזה שאנחנו מחזיקים קבוצה צעירה. דרך אגב, זה שוני גדול מאוד בין מכבי, שהקבוצה שלהם היא יותר מבוגרת ומנוסה. יכול להיות שהם, אולי אפילו אנחנו משלמים על זה מדי פעם שכר לימוד, אבל זה שווה את זה. אני אוהב לעבוד עם החבר'ה האלה. מצד שני יש לך קבוצה מאוזנת, בגלל שיש לך את מרסל אוסקי, שהוא... אתם מאזינים לרדיו קול אחר, קול אחר. תחנת הרדיו החינוכית של קול ישראל, בית הספר לתקשורת, המרכז האוניברסיטאי אריאל שבשומרון. קול אחר, להאזין לרדיו. כן, זה נכון. יש לנו אבל שחקנים שזה שנה ראשונה שלהם בליגה, ואתמול בנקודות מסוימות היה אפשר לראות אולי אותה לך, תחלות חוסר ניסיון. אבל שוב, זה הדרך היחידה לקבל את זה במשחקים כאלה. דרך אגב, גם התמודדות עם הפסד, זה גם דבר חשוב מאוד, שאני עוד לא יודע איך יצא לנו, יש לנו משחק מאוד חשוב בשבת, הרבע גמר גביע, וגם נראה את זה. אבל זה דברים שמעניין לראות, אני פה בתוך המערכת, אבל מעניין לראות גם מהצד, איך החבר'ה הצעירים האלה מתמודדים לא רק עם הצלחות, אלא גם עם הפסדים. הסיפור המעניין באמת יהיה אם תעברו, אני מניח שתעברו את אליצור כרמיאל ברבע גמר הגביע, אתם במידה ומכבי עוברים את הפועל ירושלים, זה גם לא יהיה סיפור פשוט מבחינתה של מכבי, כי הם כבר הפסידו העונה להפועל ירושלים, אתם יכולים לפגוש את מכבי תל אביב בחצי גמר הגביע. תראה, חבל לדבר היפותטית על משחק שעוד לא הוכרע. המשחק שלנו מול כרמיאל בגביע, במיוחד אחרי ההפסד הזה, הם מבחן בשבילנו, אנחנו בטח שלא מזלזלים בו, ואם נגיע מול מכבי בחצי גמר, אני צריך להתמודד איתם במשחק נוקאוט, משחק קשה. אני חושב שמי שראה אתמול את המשחק ראה שתי קבוצות שקולות. למכבי יש יתרונות עלינו, לנו יש יתרונות עליהם.
אני חושב שהקבוצות מאוד מאוד שקולות, להם יש יתרון של ניסיון, לנו צריכות יתרון של רעב של שחקנים. הקבוצות שקולות, נוהגים לזלזל במכבי כי הם פתחו את הליגה בהרכב חלש, אבל מי שראה אתמול את המשחק, ראה שמכבי, קבוצה מאוזנת וטובה, כמו שהייתה להם בשנים האחרונות, ההבדל הוא לא שמכבי ירדו, ההבדל הוא שלנו יש קבוצה השנה יותר טובה. וזה מבטיח שיהיה משחק מעניין גם בחצי גמר גביע, אם נגיע לשם. יפה. אם ואם ואם ואם. נועם קץ, תודה. אין לדבר. עשו לנו לייק.